שלום לכולם, בסרטון זה אני פותר שאלה במודל מרקוביץ', Capital Market Line, שני נכסים, בנייה של תיק השקעות המורכב משני נכסים. שני הנכסים שיש לנו זה מניה A שתוחלת התשואה שלה היא 10%, מניה B שתוחלת התשואה היא 18%, סטיית התקן של A 16%, סטיית התקן של B 41%, מקדם המתאם בין שני הנכסים 0.35, ויש לרשות המשקיע $100,000, הוא מחלק את $100,000 בין שתי המניות, 50,000 שקל במניה A, 50,000 שקל במניה B, והשאלה מה יהיה התשואה של התיק ומה תהיה סטיית התקן של התיק בהינתן הנתונים האלה. עכשיו, אם המשקיע מחלק את $100,000 בין שני נכסים באופן שווה, זה אומר שהמשקל WA ו-WB יהיו 50%, אז W מייצג לי את המשקל של כל נכס. עכשיו, מה גם אנחנו רואים? אנחנו רואים ש-WA ו-WB שווה ל-1. אז אנחנו מתבקשים לחשב במודל מרקוביץ' את התשואה של תיק ההשקעות ואת סטיית התקן של תיק ההשקעות כאשר WA ו-WB שווה ל-1. בואו נראה איך אנחנו פותרים שאלה הזו. אז כדי לחשב את התשואה, מה שאנחנו עושים, שלב ראשון, אנחנו מחשבים את המשקל כפול התשואה של A, ועוד המשקל של B כפול תוחלת התשואה של המניה של B, ומקבלים את הממוצע המשוקלל של תיק ההשקעות. אז זה יוצא התוחלת של תיק ההשקעות המשוקלל, 0.5 כפול 10%, ועוד 0.5 כפול 18%, זה ייתן לי 5% ועוד 9%, 14%. זאת אומרת שהתשואה המשוקללת של התיק המשוקלל היא 14%. עכשיו, עשיתי את זה באחוזים, אפשר לעשות את זה גם בשבר עשרוני. התוחלת של RP שווה 0.5 כפול 0.1 ועוד 0.5 כפול 0.18 שווה ל-0.14 שזה 14%. עכשיו אנחנו נתקדם ונחשב את סטיית התקן של התיק. בואו נראה איך אני מחשב את סטיית התקן של התיק כאשר אני יודע, נרשום את זה פה. שימו לב מה אנחנו עושים. איך מחשבים את סטיית התקן של התיק? אז אני ארשום את זה גם כדי שאתם תוכלו לרשום יחד איתי. סטיית התקן של התיק המשוקלל, לוקחים WA בריבוע כפול סיגמה של A בריבוע, כלומר המשקל חצי כפול סטיית התקן 0.16 ועוד WB בריבוע כפול סטיית התקן B בריבוע ועוד 2 כפול WA כפול WB כפול סטיית התקן של A, סטיית התקן של B כפול מקדם המתאם בין A ל-B שזה היה 0.35. אז זאת היא הנוסחה שבה אנחנו משתמשים כדי לחשב את סטיית התקן בריבוע של התיק. עכשיו שימו לב לנקודה חשובה. הנקודה החשובה פה שאני רוצה לציין אותה, שאנחנו יכולים לרשום או את מקדם המתאם בין שני הנכסים, או את הקובריאנס של שני הנכסים. ואז אם אנחנו רושמים קובריאנס, אז למעשה קובריאנס זה כל הביטוי של סיגמה A כפול סיגמה B כפול מקדם המתאם בין A ל-B, זה שווה קובריאנס של A, B. אז אנחנו יכולים בשתי צורות לרשום את הנתון פה, או באמצעות סטיית התקן כפול סטיית התקן כפול מקדם המתאם, או באמצעות קובריאנס, שזה סטיית התקן, שהוא קובריאנס של A, B שווה לסטיית התקן של A כפול סטיית התקן של B כפול רו, שזה מקדם המתאם. אז הצבנו את הנתונים, בואו נראה מה נקבל.
0.5 חצי בריבוע כפול 0.16 בריבוע, ועוד חצי בריבוע כפול 0.140 בריבוע, ועוד 2 כפול 0.5 כפול 0.5, שזה המשקל של כל מניה, כפול 0.16 כפול 0.41 כפול 0.35 מקדם המיתם, נותן לנו שלמעשה סיגמה שווה לשורש של 599.05, כלומר סיגמה שווה ל-0.2448, שזה 24.48. זאת אומרת שקיבלנו שהתוחלת של התיק, RP שווה ל-24 נקודה משהו, וסטיית התקן של התיק שווה ל-0.244. אני אדייק פה את הנתונים. אז זה שווה פה, אם אני מסתכל על הנתון, זה יוצא, 14%. התוחלת של התיק 14% זה, וסטיית התקן 0.244. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שכשאנחנו למעשה לוקחים שני נכסים, נכס אחד שמסוכן ונכס שני שמסוכן ושביניהם מקדם מיתם שהוא לא אחד, אז השילוב ביניהם מקטין את סטיית התקן, כי אם היינו מסתכלים על הממוצע המשוקלל של סטיית התקן, היינו צריכים לקבל סטיית תקן יותר גבוהה של 0.28, אנחנו מקבלים 0.244. אז הרעיון של מודל מרקוביץ', שאם יש לנו למעשה מקדם מיתם שהוא גדול מאחד, שהוא לא אחד, שהוא בין -1 ל-1, אבל הוא לא אחד, ואנחנו למעשה רוצים לשלב בין נכסים, אז מקדם המיתם יקטין לנו גם את הסיכון המשוקלל של התיק. אני אסביר את זה עוד פעם, ואני רוצה גם להראות מה המשמעות של המספרים שקיבלנו. אז יש לנו כאן, קודם כל, את הדיאגרמה של תשואה מול סיכון, ויש לנו מניה B שנותנת לנו 18% ו-41% סטיית תקן, 18% נותנת לנו תוחלת, ו-B ו-A, מניה A, נותנת לנו 10% תוחלת ו-16% סטיית תקן. עכשיו, איך נראה הקשר בין B ל-A? מה זה הקו הזה הצהוב? הקו הצהוב הזה משקף לנו למעשה את כל פרופורציות ההשקעה האפשריות בין A ל-B. אם אני לוקח פרופורציות, נניח A, לקחנו 50 ו-B 50. אם ניקח A 30 ו-B 70. אם ניקח A 20 ו-B 80. אם ניקח A 5 ו-B 95 וכך הלאה, תמיד זה שווה ל-100. אז כשנחשב כל פעם את הסטיית תקן ואת התוחלת, נקבל את החזית הזו של כל הצירופים האפשריים של הקומבינציות האלה שציינתי פה. אז מה זה החזית היעילה? החזית היעילה זה בהינתן סטיית תקן, יש לי פה תשואה יותר גבוהה. אז אני בוחר תמיד בהינתן סטיית תקן את התשואות הגבוהות ביותר לאותה סטיית תקן נתונה. אז אני מקבל את מה שנקרא חזית היעילה, כי למעשה על כל סטיית תקן יהיו לי פה שתי תוצאות של תשואה מינימלית ותשואה גבוהה על אותה סטיית תקן, אז אני כמובן אבחר את התשואה הגבוהה על אותה סטיית תקן. אז אם אני בוחר את זה לכל הנקודות האפשריות, אני מקבל את החזית היעילה, שזה למעשה הצירופים הטובים ביותר בין תשואה לסיכון. אז זה למעשה המשמעות של המודל של מרקוביץ'. אני אחדד עכשיו את הנושא של אחד. תראו, אם היה לנו מקדם מיתם שווה ל-1, אז היינו מקבלים שסטיית התקן של התיק היא 0.5 כפול 0.16 ועוד 0.5 כפול 0.41 שווה ל-0.285, כלומר סטיית התקן של התיק הייתה צריכה להיות 28.5. אבל ראינו
שסטיית התקן של התיק היא 24.48%. אז מה זה אומר? שככל שמקדם המיתם הוא לא אחד, אז מקדם המיתם בין שני הנכסים הוא למעשה מקטין את הסיכון הכולל של התיק. אז אם ניקח תיק השקעות שיש בו נכסים שונים, ככל שהנכסים האלה יהיה להם מתאם בין נכסים אחרים, אז סטיית התקן של התיק המשוקלל תהיה נמוכה יותר מהמשקולות הרגילים של המניות. אז זה הערך המוסף של מרקוביץ'. מרקוביץ' הוכיח מבחינה מתמטית כיצד ניתן להקטין סיכון שנמדד על ידי סטיית תקן באמצעות גיוון של תיק ההשקעות. אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק, תשתפו. נשמח לקבל פידבקים גם על התרגום וגם על הלימוד. תודה רבה לכם ושיהיה בהצלחה.